כשסיפרתי לחברות שלי שאני נוסעת לחודש לפולין ולא כדי לראות את השואה, הן ישר שאלו אותי, למה? מה יש לך לחפש במקום הזה? יש שם בכלל חיים? חשבתי שפולין היא אפורה, קודרת וזועקת שואה. אנשים הולכים ברחוב ונועצים בחמבות זדוני. כל מי שאמרתי לו שאני נוסע לפולין קיבל את זה בצורה נורא מוזרה. שזה לא טיול שואה, שזה סתם עוד טיול, או שזה לא בנושא של השואה. כי לפולין יש את התוכנית הזאת על פולין, שזה המדינה שהייתה בה השואה, וזה בית קברות הגדול של העם היהודי, וזהו. ואין פה חיים חוץ מזה. Kilka dni temu do Łodzi przyjechała grupa młodych ludzi z Izraela, a wraz z nimi filmowiec i dokumentalista Dror Schwartz. Już za kilka dni ruszy jego projekt I Am You Are, w którym młodzi Izraelczycy wraz z polską młodzieżą realizować będą filmy. Producent filmowy Tadeusz Drost podkreśla, że wspólne działanie ma pokonać panujące dotąd między Polakami i Izraelczykami stereotypy. Najbardziej się obawiałam w związku z przyjazdem Izraelczyków do Polski, to była rozmowa o trudnych tematach. Wiedziałam, że prędzej czy później będziemy rozmawiać na temat II wojny światowej czy Holokauście, a również o antysemickich napisach na murach w Łodzi. Czułam się bardzo zawstydzona tym i jednocześnie, że nie jestem kompetentna do tego, żeby im to wszystko wytłumaczyć, a wiedziałam, że będą się o to pytać. No bałem się, że przyjedzie grupa takich naprawdę ortodoksyjnych Żydów, po prostu nie będę wiedział, jak się wobec nich zachować. Okay, hi, I'm Barak. I'm 17 years old. Hi, I'm Dagmara. Maybe simple is Daga. I'm Ben. I like making videos. I'm a cameraman, usually. I'm Len Bucken. למרות שהיינו בפולין ובכלל לא נגענו בנושא השואה, בכל זאת, בכל מקום, היו דברים שהזכירו לי לשואה. כמה שעשיתי לנתק את עצמי מהעבר, זה המשיך לחזור אליי בכל התמונות הקטנות האלו מהחיים. שכביכול שגרתיים, שמיד התקשרו לנושא השואה, גם אם בפעמים רבות הקשר בכלל לא היה הגיוני. גם הדברים הפשוטים ביותר מקבלים משמעות אחרת. באופן בלתי נמנע, אני נזרק לתמונות ישנות, בשחור לבן, ששואל את עצמי אם אפשר בכלל לברוח מזה. בזמן הסיור בגבולות הגטו, נודע לי לראשונה שאחד המנהיגים החשובים של מרד גטו ורשה, מרק אדלמן, חי כאן, לידינו בלודג'. היה לי מוזר שדווקא החברים הפולנים שלי מכירים את האיש, ואנחנו מעולם לא שמענו עליו. A to, że oni o tym nie wiedzieli, było dla mnie strasznym zaskoczeniem, no bo skoro ja, Polak, wiem o historii Żyda więcej niż ich naród. Byłem naprawdę strasznie tym zaskoczony.
טרגדי, that goes on... והיה לי מוזר לגלות שלא למדתי אף פעם על בן אדם שלקח חלק כל כך משמעותי במרד גטו ורשה, והרגשתי כאילו שניסו להסתיר ממני משהו, מה שגרם לי לרצות לדעת יותר על הנושא הזה. אמא? כן, מה נשמע? בסדר. איזה חומר יש לכם על אידלמן ביד ושם? מה שיש לנו על אידלמן זה על מתי הוא נולד ומה הוא עשה מרד גטו ורשה. יש הרבה חומר עליו ביד ושם? כן, יש המון חומר. זאת אומרת, הוא נזכר יותר ממה שבמערכת החינוך למשל? כן, כן. את ידעת על אידלמן משהו לפני ששאלתי אותך? לא. כשמדברים על מרד גטו ורשה זה אני לויץ', כל הזמן מדברים על אני לויץ'. לא כל כך מזכירים את אידלמן. כן, והוא דמות אבל יחסית מרכזית. כן, הוא דמות די מרכזית. כשאתה קורא עליו, אז אתה יודע שהוא דמות מרכזית. גם היה לו, שלחתי לכם גם כן מהאתר של יד ושם, היה לו איזה דו-שיח עם דוד בן גוריון בזמנו, והוא די, זה היה די מביש, כן. מה שהוא אמר. לכן, אבל לדעתי, בגלל שהוא אנטי-ציוני, משתדלים לא להזכיר אותו.